מועדים לשמחה. מועדים לשמחה. ודאי שמעת, שלום ערן שדה, מקים האתר גונן על הילד נגד ברית מילה. טוב, הסיפור שלשמו אנחנו מתכנסים קורה כאשר מגיעה משפחה למול את בנם בן 8 ימים, והאב נכנס לאיזה מין התקף חרדה, לוקח את הילד ועורך איתו החוצה. זה קורה בחצר של הרב קנייבסקי, שזו חצר ידועה וכבוד גדול לערוך שם ברית מילה, אבל הוא נלחץ, לוקח את הילד, בסופו של דבר מתחרט וחוזר. אני רוצה לדעת לפני שננתח, אם אתה מכיר עוד מקרים כאלה של אנשים שבורחים. לא, המועל דרך אגב שהיה בברית הזאת, הרב דיאמן, שאני מכיר אותו אישית, ידיד טוב שלי, הוא כבר מועל עשרות רבות של שנים, והוא אמר לי שזה מקרה ראשון שהוא נתקל בו במשך כל עשרות השנים שהוא עשה כבר, אני מניח. אני בטוח שזה לא מקרה ראשון שההורים נכנסו לפאניקה. לא, בחצר הזו. לא בחצר הזאת. אצל הרב דיאמן שהוא מועל בהרבה מקומות בארץ, לא רק בבני ברק ולא רק אצל הרב קנייבסקי. תראו, אני יכול לומר לכם דבר אחד. לפני הכל, לא יכול לחשוב אלוה על ברית יותר פשוטה איתם. זאת אומרת, אי אפשר למצוא, האיש הזה יצר עולם, האיש הזה. הישות הזו יצרה עולם ומלואו. דווקא שם לגעת. תשמעו, קודם כל, אני לא אוהב להשתמש בטיעונים האלו, אבל הראיות, לא הכל אפשר לדבר איתכם בצורה דתית, אז לפעמים אני אדבר איתכם, איך אומרים, בשפה שלכם. אם חברות ביטוח בארצות הברית משלמות ומממנות הון עתק כדי שאנשים יעשו ברית מילה. מה, כי עדיין זה בריאותי? כן. אחרת, אתה מתאר לעצמך... זה היה בריאותי פעם שאנשים, סליחה, יתרצו פחות, אתה יודע. אתה מדמיין לעצמך שחברת ביטוח תבזבז כסף? תן לי את שם חברת הביטוח, בוא נתקשר אליה. בארצות הברית? מכאן ועד אמריקה. חברות הביטוח בארצות הברית. מכאן ועד אמריקה זה ביטוי... לא חברות הביטוח שאני מכירה, ושמשפחתים או חבריי מבוטחים בהם. בארצות הברית, לא מדבר בארץ. גם אני מדבר בארצות הברית. משלמים הון עתק כדי שאנשים יעשו ברית מילה. עכשיו, אפשר לדבר על מחקרים רפואיים, אפשר לדבר על מחקרים לגבי איידס, אפשר לדבר על 1,001 דברים. אבל אני, ברשותכם, אני מדבר על הדבר הכי בסיסי, יהודי, אלמנטרי, שהוא מימי אברהם אבינו. נכון. אדם בן 100, לא ילד בן 8 ימים, בן 100. 99. אברהם, אתה מדבר על אברהם. אברהם, אותה ברית. לפני שהיה אברהם, נכון. בא ועושה ברית מילה. דרך אגב, אני ראיתי עד לבריתות של אנשים מבוגרים מאוד. פה בארץ, פה בארץ הגיעו מאות אלפי יהודים מרוסיה, שלא היה להם שם אפשרות לעשות ברית מילה. ופה בארץ, מגיל 15 עד גיל 90, אנשים עשו במסירות נפש ברית מילה. אתה לוקח אותנו לאברהם, פרשת לך לך, לאותה ברית. אני גם יודעת לדבר בשפה קצת אחרת, אוקיי? ובאמת הוא מבטיח לו להרבות את זרעו בגיל 99, שזה כבר לא הגיוני, והוא מל את עצמו, נכון? לא היה הגיוני כי לא היה לו ילדים? וזה גם לא הגיוני. לא היה לו שום ילד, לא היה ילד. לא, אבל אתה יודע. 99 של פעם של התנ"ך זה היה אחר לגמרי, כן. אבל אני אומרת שהכל בעצם נתון לפרשנות, ואתה יודע את זה. ויש פרשנים לאורך השנים לכל מיני הלכות ולכל מיני פסיקות, ולא יכול להיות שכאן צריך לעשות חשיבה מחודשת. עזוב רגע את העניין הבריאותי. אתה לוקח פה אדם ומחליט בעבורו על גופו. שהוא בן 8 ימים. אין פה פרשנויות. את יכולה לבוא ולומר שיש בחז"ל מחלוקות. והלכה כבית הלל, מחלוקת הלל ושמאי, הלכה כהלל. אין פרשנויות לנושא של ברית מילה. אין פרשנות להבדיל שחזיר מותר באכילה. אין פרשנויות. אז אני שואלת, האם יכול להיות שגם פה צריך פרשנות, אבל אני רוצה שנייה אחת רגע לערב גם את העורך שלי, את ערן. אתה יודע, אנחנו דיברנו על זה רבות בינינו. מה יקרה שלנו אם יהיה לנו ילד? לצערנו זה לא צלח באופן טבעי, ולא הייתה לנו את הסוגיה הזו, אבל אנחנו באמת חשבנו שאולי אנחנו לא נעשה את זה. ואז שאמרנו אולי לא נבצע את הברית, חשבנו ישר מה באמת על הדבר הידוע, מה יקרה לו בבית ספר? המקלחת בצופים. ובצבא ובצופים ולפני זה עוד. וזה לא מטריד אותך? לפני 11 שנה זה הטריד אותי כשהתחלתי לחקור את הנושא. ואני מלתי גם את שני ילדיי, לא בטוח שאני... אני חושב שהשאלה הזאת של מה יקרה לו במקלחת, מה יקרה לו בצבא, צריכה לבוא אחרי שלומדים וחוקרים את הנושא עצמו. זאת אומרת, אחת הבעיות שבחברה הישראלית זה שההורים לא לומדים מה המשמעות של העורלה, מה המשמעות של האנטומיה הטבעית של איבר המין השלם של הילד, לפני שהם הולכים וקורטים את העורלה. והם עושים את הקריטה של העולם מתוך הפחד של מה יהיה, לפני שהם לומדים על המשמעות האנטומית של הדבר הזה. הרי הזכרים נולדים עם העורלה. תסבר את אוזננו. אז קודם כל העורלה היא האזור חישה העיקרי
באיבר המין של הזכר. זאת אומרת, הריכוז הכי גבוה של עצבים, של קצות עצבים שרגישים למגע מיני, נמצאים בעורלה. בסדר, יהודים עדיין נהנים מהמגע הזה. יהודים עדיין נהנים, אבל הם יכולים ליהנות הרבה יותר. אם אתה לוקח וכורת את החלק הכי רגיש באיבר המין למגע מיני, ואתה חושף את העטרה שבאופן טבעי אמורה להיות מוגנת בעורלה, אתה משנה באופן אנטומי את האיבר ואתה משנה את המכניקה של המשגל. האימפקט שיש לזה מבחינת ההנאה המינית, גם על הגבר וגם על האישה, הוא עצום. אנשים לא לומדים ולא חוקרים את הנקודה הזאת, לא נחשפים למידע הזה. בוא נשים אותה בצד, כי שוב, אנשים חיים ככה ונהנים והכל בסדר. אני מדברת על האפקט הבריאותי שדיבר עליו בני רבינוביץ'. אבל לא הכל בסדר, כי מי שצריך לקבל את ההחלטה על הגוף שלו, זה הבן אדם עצמו, שהוא בעל האיבר. הרי אנחנו מלמדים ילדים מגיל מאוד צעיר את החשיבות של האוטונומיה על הגוף שלהם, של לא לתת לאנשים לגעת בהם, של לשמור על עצמם מפני דברים שהם לא רוצים שיקרו להם, אבל בגיל 8 ימים כל הערכים האלה מתנדפים ויוצאים מהחלון כאילו הם לא קיימים. ההורים עצמם הולכים ועושים את המעשה הזה. האינסטינקט של אותו אבא הוא אינסטינקט הכי נורמלי בעולם, לקחת את הילד ולהגן עליו. השתמשו במילה חטף את בנו. מה זה חטף? הוא הגן עליו מפני הסכין שהולכת לפגוע בגוף שלו. וזה אינסטינקט גם של האמא. הוא עשה בסוף את הברית. הוא עשה תחת הלחץ, תחת ברית מילה. אתה מחליט בשביל הבן שלך. אני לא הפרעתי לך. רגע, אנחנו מנהלים כאן דיאלוג. בואו, רוצה לשאול שאלה. העניין, קודם כל, המידע שהוא הביא על ארצות הברית הוא מידע חלקי ולגמרי לא מדויק, כי כחברות ביטוח, להפך, הולכות ומסירות את ידיהן מהתשלום עבור הפרוצדורה הזאת, במספרים הולכים וגדלים של מדינות בארצות הברית. זאת אומרת, אנחנו גם קובעים לילדינו איזה גן הם ילכו ואיזה בית ספר, אבל רבינוביץ', כשאתה שולח ילד לבית ספר מסוים או לגן ילדים, אתה לא פוגע בגופו. פה אתה מחליט בשם אותה ברית עם אלוהים שחלק גדול מהציבור הזה בכלל לא קשור. אגב, אם אברהם עשה את זה בגיל 99, למה אנחנו לא יכולים לעשות את זה בגיל בוגר? רבותיי, שוב, אני צריך ללכת למקומות אחרים, אבל המוסלמים עושים ברית מילה, היהודים עושים ברית מילה. וחלק זה עדיין לא אומר זה בסדר? חלק עצום מהנוצרים בעולם עושים ברית מילה, ופתאום בא איזה ישראלי, החכמולוג הכי גדול בעולם, רגע, שנייה, והוא מחליט... 70% מהגברים בעולם... סיכמנו שלא מפריעים, אז אל תפריע לי, 70% מהגברים בעולם... לא, אתה מדבר על מספרים. דיברת פה ערימות של שטויות וערימות של שקרים, הצלחת לעצבן אותי. אז עכשיו תשתוק ותן לי לדבר. זה שפה שאני לא מוכן לקבל אותה. אתה לא מוכן, אתה לא חייב להיות מוכן. 70% מהגברים בעולם, יש להם איבר מין שלם. לא, רבותיי, אתם רוצים שאני אקום ואילך, אני אעשה את זה. שום פנים ואופן. אתם לא נתתם לי לצייץ לו מילה אחת, אז תסתמו לו את הפה עכשיו. לא, אין, לא מתאים לך, באמת. כן. אני אמרתי מילה, עצרתם אותי שניכם, איך אומרים, התלבשתם עליי, רציתם לטרוף אותי. והבן אדם הזה פתח את הפה ולא הפרעתם לו, אז בואו אני אגיד לכם את הדברים. בואו נשמור על שפתנו. כי אתם בעצם בקו שלו, אז אני צריך להתמודד מול שלושתכם. כן, לא, אתם לא שואלים שאלות. אתם באתם ואמרתם מקודם, שאתם... מצטערים שעשיתם לשני הילדים שלכם ברית מילה, זה מה שאתה אמרת. אני אמרתי שאני לא בטוח שהייתי עושה את זה, אבל לא מצטער, לא בטוח שהייתי לא יודע. מעניין למה זה מעורר בך כעס. זה מעורר בי כעס מסיבה פשוטה. כי בכל העולם, הנושא הזה לא עולה לדיון. לא ברוסיה, לא באיראן, לא בשום מקום בעולם. אנחנו חושבים אצלנו לאיראנים? מתהדרים באיראנים עכשיו? רק פה, במדינת ישראל הנאורה, ממדינת ישראל היהודית, פה הנושא הזה עולה לסדר היום. ואני רוצה לומר לכם דבר אחד פשוט מאוד. כל העולם טיפש. חברות הביטוח טיפשות, כולם טיפשים. כל המחקרים שהיו, שלא אני פרסמתי אותם, ופרסמו אותם בעולם לגבי איידס, לגבי מחלות אחרות, ופתאום כל דבר אנחנו יכולים לעשות לילד שלנו, להחליט עליו איך הוא יגדל, באיזה מערכת חינוך. מי אתה שתחליט לילד שלך שהוא יגדל בילד במערכת חינוך? זה לא הפיך. כשאת מחנכת ילד ללמוד במערכת חינוך ממלכתית, את אומרת לו מראש, אתה לא תהיה ילד דתי. לא, בשלב מסוים יכול להחליט, לחזור בתשובה. בשלב מסוים. אבל אף אחד בשלב מסוים יכול להחליט, להחזיר את העולה אליו, זה אפשר להחליט. אם אתה חינכת אותו 20 שנה להיות ככה, הסיכוי שהוא יחזור בו הוא אפסי. הוא לומד לבר מצווה, הוא יכול לבחור. העם היהודי לא נולד אתמול, ולא נולד לפני 67 שנה פה במדינת ישראל. יהודים מסרו את נפשם בכל הדורות על מצוות ברית מילה, ויתרה מזאת, אדם מבחוץ, גוי שרוצה להיות יהודי, אם הוא לא יעשה ברית מילה, לא יעזור לו שום דבר. הוא יכול לעשות 10 פעמים טבילות במקווה, לשמור תרי"ג מצוות כדת וכדין, בלי ברית מילה הוא לא יוכל להיות יהודי. לא, אבל זה ממש הלכתית לא נכון, כי מה שקובע יהדותו של אדם זה לא אם הוא עושה ברית מילה.
לא, אז בסדר, בוא לא ניכנס לזה, שתי שאלות קצרות. אחד, העניין הבריאותי, הרפואי, והדבר השני, האם הבן שלך לא אומר לך היום בגיל כמה? 11? 11. אבא, מה עשית? אני שונה. לא. כל הילדים שאני מכיר, שההורים שלהם בחרו לא לעשות ברית מילה, הם ילדים רגילים שחיו בחברה הישראלית ואף אחד אין לו בעיה עם העניין הזה. זאת אומרת, כל המיתוסים האלה על בתי ספר והצקות ובצבא, אין לזה שום אחיזה במציאות. איפה אתם גרים? אנחנו גרים בקיבוץ בצפון, אנחנו תל אביבים במקור. גם קיבוץ וגם תל אביב? אבל תגיד שאתה שמאלני? שוב, לבוא ולאלץ ילד שבגיל 10 או 20 יחליט לעשות את זה, אחרי שסליחה לביטוי אכל אותה והפסיד, הוא עכשיו מחליט לקחת את הבן שלו ולשים אותו במצב חברתי הכי גרוע שיכול להיות, והוא בא ואומר, לא, אני לא עשיתי לבן שלי כלום. בריאותית, צריך? בריאותית זה קשקוש מוחלט. הכל קשקוש. לא, כל המחקרים בעולם זה קשקוש. סליחה, רגע, המחקרים שנעשו באפריקה הם מחקרים מגמתיים. הכל מגמתי. באותה עת שיצאו המחקרים האלה, פורסם דוח של גוף שבוחן את נושא האיידס בכל מדינות אפריקה. סליחה רגע, אבל תיתן לי להשלים. משפט לסיום. אני מזמין את כל האנשים שמרגישים רתיעה מהנושא של ברית מילה להיכנס לאתר גונן על הילד. זה אתר שאספתי בו את כל המידע ששכנע אותי למה איבר מין שלם טוב יותר מאיבר מין חתוך. ללמוד, פשוט ללמוד, להכיר את הסיכונים, להכיר את המשמעות של מה זה עורלה, ורק אז לקבל החלטה. יהודים, כמו שהייתם כל השנים, נסענו את נפשנו על זה, ונמשיך, זה מה שנקרא. זה חטא גדול מה שעשית עכשיו. תודה חברים, לא לכעוס בני, שיהיה חג שמח. תודה רבה. חג שמח. טוב, עכשיו...